היו היה נסיך קטן שחי על כוכב שהיה רק מעט גדול ממנו עצמו. כבר חשבתי שלא יהיה לי עוד קהל לסיפור הזה. בבקשה, צייר לי כבשה. שלום! חכי רגע, חכי. כן. או, ככה זה טוב. וואו. הבאתי את הציור חזרה. או, לא אהבת? לא, אני כן. לא ציור טוב, אה? חשבתי שכן. וקראתי את הסיפור. התעמקתי. חסר לו קצת היגיון. היגיון? כלומר, טוב, הוא עניין אותי, אבל יש לי השגות בתחום המדע. או, יש לך שאלות? זה לא משהו חצוף. אפשר? להתרצף? למה לא? בואי נשמע, תשאלי. מעולה. שאלה ראשונה, מה עשה הילד הזה לבדו? זה הכי לא הגיוני. איך הוא יכול לשרוד ככה לבדו בלי לאכול או לשתות?